ברוכים הבאים למערכת השיעורים של אתר השחמט הישראלי. בשיעור הקדמה זה אנחנו ננסה לענות על השאלה שנשאלת הכי הרבה על ידי שחקנים מתחילים. איך כדאי ללמוד שחמט על מנת להשתפר בצורה הטובה ביותר? ובכן, כאן באתר יש את כל הכלים שיסייעו לכם במשימתכם להפך לשחמטאים טובים יותר. אז בואו נתחיל. החלטתם שאתם רוצים ללמוד שחמט? מעולה. הדבר הראשון שצריך לדעת זה כמובן החוקים. אז בין אם אתם חדשים לגמרי למשחק, או שאתם לא בטוחים שאתם יודעים את כל החוקים, או שאולי אתם חושבים שאתם יודעים את כל החוקים, אבל מושגים כמו הצרחה, או הכאה אגב הילוכו לא אומרים לכם הרבה, אז כדאי שבתום השיעור הזה, או אולי אפילו עכשיו, תצפו בשיעור הבא שמסביר את חוקי המשחק, או שתקראו את הכתבה על חוקי המשחק. אז בואו נראה איך אפשר למצוא את הכתבה הזו באתר. אוקיי, אז נכנסתם לאתר עם השחקן שלכם. אתם נכנסים לטאב תוכן, קרא כתבות. כאן תופיע לכם רשימה של כתבות. יש באתר המון כתבות. לכן אם אנחנו רוצים למצוא כתבה שקשורה בחוקי המשחק, אני ארשום בכותרת הכתבה חוק. וזה מראה לי רשימה של כתבות שכוללות בנושא שלהם את המילה חוק. והכתבה שאנחנו מחפשים זה לומדים שחמט מהצעד הראשון וחוקי המשחק. ניכנס אל תוך הכתבה. כאן נמצא את חוקי המשחק מפורטים, כולל לוחות הדגמה. נוכל לקרוא ולשחק, לראות כיצד זז כל כלי וכו' וכו'. אחרי שנקרא את כל הכתבה, נדע את חוקי המשחק. ונוכל להמשיך. אוקיי, אז עכשיו אנחנו שולטים בחוקי המשחק. אני מציע לשחקן המתחיל, הדבר הראשון של לעשות זה לקפוץ למים. זאת אומרת, לשחק שחמט. אנחנו רוצים לשחק שחמט, אז נלך לשחק שחמט אונליין. ניכנס לזירת המשחק. וכבר אוטומטית, אם אפשרנו את האופציה הזאת, המחשב ימצא לנו משחק. לנו מצא עכשיו את קרפטי ילדים, אז אנחנו נתחיל לשחק. נשים לב, כשאנחנו לוחצים על כלי, מופיעות לנו האפשרויות של הכלי הזה, המשבצות אליו הוא יכול לזוז. אנחנו נוכל לשחק. עכשיו, פה בטבלה נוכל למצוא את רשימת היריבים האפשריים. כל יריב, כל אחד מהמשתמשים יש לו צבע שמראה את הרמה שלו ואת הדירוג. אז בעמודה הזאת אנחנו יכולים למצוא את דירוג האתר הכללי של המשתמשים, את דירוג המשחק הרגיל שלהם, זאת אומרת משחק שח רגיל בקצב איטי, ודירוג הבליץ, שאלה דירוגי משחק שח בקצב מהיר. היריב שלנו, קרפטי לילדים, הוא מחשב, לכן יש לו אייקון של מסך, וזה הדירוג שלו. הצבע שלו הוא כחול, זה אומר שהוא לא יריב חזק כל כך, ולראיה הדירוג שלו הוא קצת יותר נמוך מהדירוג ההתחלתי. אוקיי, אז אנחנו נוכל לשחק, בסופו של דבר המשחק יסתיים בניצחון של אחד הצדדים. אם אנחנו מנצחים אנחנו מקבלים דירוג, ואם אנחנו מפסידים אנחנו מפסידים דירוג. אז אם נכנסתם לזירת השחמט ואתם רוצים לשחק, חפשו יריב שנמצא פחות או יותר ברמה שלכם. אם אתם מתחילים, אז תחפשו יריב שהוא בצבע או כחול או ירוק. שחקו מולו כמה משחקים. כדאי לא להתחיל עם הטובים ביותר, אלה מסומנים בחולצות אדומות. ואם לא מצאתם יריב מתאים, תמיד תוכלו לשחק מול אחד המחשבים שלנו. עכשיו יש להניח שאת המשחקים הראשונים שלכם אתם תפסידו, וזה טבעי, אבל דרך הפסדים אנחנו נלמד כיצד לשחק שחמט. נסו לזהות מה לא עשיתם בסדר, ומה עשו היריבים שלכם שגרמו להפסד שלכם. רשימת המשחקים שלכם נשמרת, תלכו לעמוד הבית שלכם כאן, אז פה תוכלו למצוא את רשימת המשחקים האחרונים ששיחקתם. למשל, המשחק ששיחקנו זה עתה מופיע כאן. אנחנו נוכל לעבור
על כל המשכול מהלך המשחק ולראות מה היה טוב ומה היה לא טוב במשחק שלנו וננסה לזהות איפה, מה עשינו לו בסדר, איפה היה המהלך או המהלכים שבגללם הפסדנו את המשחק. יכול להיות שיהיה לנו קשה למצוא את המקום פה בדיוק הפסדנו את המשחק, ולצורך זה למשתמשי הזהב שלנו יש את האפשרות של ניתוח מחשב. אנחנו מגיעים לעמדה שאנחנו רוצים לנתח, אנחנו בוחרים את המחשב שינתח לנו את העמדה, נותנים לו זמן ניתוח, מחשב חושב על העמדה, במקרה הזה נתתי לו כ-10 שניות לחשוב, הוא יגיד לנו מה הוא חושב בעמדה הזאת, מי יותר טוב ומה המהלך הטוב. הנה, אז בעמדה הזאת המחשב אומר בצדק שהשחור, שזה תורו, נמצא ביתרון של 3.2. זה אומר שזה שלושה רגלים וקצת. כלומר, בעמדה הזאת אנחנו, השחורים, היינו בעמדה מנצחת. והמסעים שהמחשב ממליץ עליהם, להזיז את הרץ ל-A6, להזיז את הרץ הלבן ז'2, להזיז את הרץ לד'6 וכו'. אם נלחץ על המסע שאנחנו רוצים, המחשב ישחק אותו אוטומטית. יפה מאוד. אז שיחקנו כמה משחקים, ניצחנו, הפסדנו, הבנו פחות או יותר איפה היו הטעויות שלנו. אז מה עכשיו? אז כמובן אי אפשר ללמוד רק דרך משחקים, אלא צריך גם ללמוד חומר תיאורטי. לצורך כך אנחנו נכין לכם את מערך השיעורים שלנו, שיהיה מסודר ומאורגן, והוא יהיה בנוי לפי הסדר, ככה שתוכלו לעבור על השיעורים בסדר כרונולוגי, ללמוד כל פעם איזשהו נושא. בשיעורים אנחנו נעביר חומרים, ולא כדאי לרוץ על השיעורים מהר מדי, אלא להפנים טוב טוב את החומר הנלמד. כל שיעור יכיל הרצאה כמו זאת, שבה נעביר את החומר בליווי דוגמאות ממשחקים מפורסמים, או דוגמאות ממשחקים שלנו או מהאתר. בסיום כל שיעור יהיו תרגילי חזרה, שזה מעין שיעורי בית למשתמשים, מפניות לבעיות או שאלות, ואם אפשר, אז גם אתגרים. אנחנו מיד נסביר מה זה כל דבר ואיך להשתמש בו באופן יעיל. אז מה בעצם יש ללמוד במשחק השחמט? אז באופן מסורתי אפשר לחלק את השחמט לשלושה שלבים. שלב הפתיחה, שלב האמצע והסיום. שלב הפתיחה מאופיין בדרך כלל בפיתוחם של הכלים והבאת המלך למקום מבטחים. שלב הסיום הוא השלב בו נשארו מעט כלים על הלוח. בסיום לרוב למלך תפקיד אקטיבי בהתקפה ומשקל הרגלים גדל. שלב האמצע הוא השלב בין הפתיחה לסיום. כמו כן ניתן לחלק את עקרונות המשחק לשניים, טקטיקה ואסטרטגיה. טקטיקה זאת סדרה קצרה של מסעים שיכולה להוביל ליתרון כלשהו של אחד השחקנים. סוגי טקטיקה שמתחילים צריכים ללמוד כוללים מזלגות, ריתוקים וכדומה. אסטרטגיה בשחמט זו דרך לשחק על מנת לזכות ביתרונות ארוכי טווח. למשל מבנה רגלים, ביטחון המלך, תורים פתוחים, משבצות שולטות וכדומה. אני הייתי ממליץ למתחילים להתרכז בלימוד סיומים ולא שינון פתיחות, אלא רק עקרונות פתיחה, וכמובן לימוד טקטיקות. רוב המשחקים שלכם יוכרעו באמצעות טקטיקות שזוכות בחומר, ומהשלב הזה צריך לדעת לנצח את המשחקים הללו, כלומר לדעת לשחק את הסיום. לדעתי מספיק לשחקן מתחיל ללמוד עקרונות פתיחה, כיוון שלרוב לא זה מה שיקבע את תוצאת המשחק, וחבל לבזבז זמן ומאמץ בלימוד וריאנטים ארוכים. מה עוד ששחקן מתחיל עדיין לא יודע מהו סגנון המשחק הטוב ביותר עבורו. אני מעריך שמסביבות דירוג של 1600 כדאי להתחיל יותר גם בלימוד פתיחות מסוימות. עקרונות הפתיחה בגדול הן פיתוח כלים, כלומר לרוב מומלץ לשחקן מתחיל לא להזיז כלי פעמיים בפתיחה, והבאת המלך למקום מבטחים, כלומר הצרכה. לרוב לא כדאי להוציא את המלכה ממקומה בטרם עת. עקרון פתיחה נוסף הוא שליטה במרכז. יחד עם זאת לא מומלץ לבצע מסעים מיותרים עם הרגלים.
לכן אני ממליץ לשחקן המתחיל לפתוח בלבן A4 ושחור לענות A5. ובכל מקרה לשחק פתיחה סולידית שלא מצריכה לימוד ארוך של וריאנטים כמו ארבעת הפרשים. בהמשך יהיו לנו שיעורים על פתיחות מומלצות למתחילים. סיומים לעומת זאת זה נושא מאוד חשוב ויש בו הרבה מה ללמוד. כל שחקן, אפילו מתחיל, צריך לשלוט בסיומים פשוטים כמו מתי מלך ומלכה מול מלך, או מלך פלוס צריח מול מלך, ומלך פלוס רגלי מול מלך. כמובן שעל נושאים אלה יהיו שיעורים בהמשך, וכרגע יש עליהם כתבות ואתגרים ובעיות שאפשר לפתור. אז בואו נראה איך אפשר למצוא אותם באתר. אז שוב כתבות, אנחנו נלך לתוכן קרא כתבות, נחפש את המילה סיום, ואנחנו מגיעים לשתי כתבות של סיום ומלך עם רגלים מול מלך, וסיום של רצים שונה צבע שהעלה רב אמן רב סופר. אנחנו נוכל להיכנס לכתבות ולקרוא את החומר העיוני עליהם. אופציה נוספת היא לפתור אתגרים בנושא, אחרי שאנחנו יודעים פחות או יותר איך לממש את זה. אז אנחנו ניכנס לאתגרים, נלך לסיומים, אז למשל סיום רגלים או מתים קלים עם כלים, אנחנו יכולים לראות שהמתים הראשונים הם המתים הפשוטים ביותר, זה מלך שני צריכים מול מלך, מלך עם רץ ופרש את הסיום שלו, יש לנו מלך וצריח מול מלך, מלך ומלכה מול מלך. אז בואו ננסה למשל לפתור את האתגר. שנייה, אז האתגר הזה. חייבים לפתור קודם כל שלושה אתגרים בשביל להגיע לאתגר הבא. לכן האתגר הראשון שאנחנו נפתור הוא אתגר של מלך עם שני צריכים. אוקיי, אז נתחיל לפתור את האתגר. אז למשל נמנע מהמלך לעלות לערוגה קדמית. אנחנו נקרב את המלך. לא נרצה שהוא יקה אותנו. עכשיו לא נרצה גם להגיע למצב של פת, אז אנחנו נזהר קצת. המלך יש רק ערוגה אחת לנסוע אליה. יפה, אם כן כעת, הצלחנו לפתור את האתגר, הצלחנו לבצע אותו בזמן של 7 מסעים ו-15 שניות, וקיבלנו תוצאה של 883 מתוך 1,000 אפשרויות. ולכן אנחנו משוכנעים כעת שאנחנו יודעים לתת מת עם שני צריכים. עכשיו נוכל לפתור אתגר נוסף בסדרה. האתגרים שפתוחים הם האתגרים עם הסימן של המנעול הפתוח, כלומר כעת נפתח לנו אתגר חדש, של מתים צריח אחד. באתר יש מאות אתגרים בנושאים שונים, מתים קלים עם כלים, מתים מתקדמים, סיומי רגלים בסיסיים וכו' וכו'. מאוד כיף ומאוד מועיל ללימוד השחמט לפתור את האתגרים האלו. האופציה השלישית היא בעיות שחמט. אז באתר יש אלפי בעיות בכל מיני רמות. אז אנחנו כעת לצורך העניין רוצים בעיות של קופי מת ברמות קלות, נניח הבעיות הקלות ביותר הן עד 1,000. אנחנו יכולים לחפש פה בעיות לפי יוצר הבעיה או שם הבעיה. למשל אנחנו יכולים לחפש שבשם יהיה את המילה מלכה, סליחה, מלכה, והנה אנחנו רואים מת עם מלכה וצריח, או מת בעזרת ניכנס אל הבעיה הזאת. אם כן, הבעיה הזאת צריך לתת מת עם מלכה וצריח בשני מסעים. הזמן של הבעיה מתחיל לרוץ מרגע שאנחנו מנסים לפתור את זה. אוקיי, אז אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. ננסה
זוזנה, אנחנו מקבלים שהתשובה איננה נכונה. אני אנסה לזוזנה, התשובה גם לא נכונה. גם אינה, התשובה לא נכונה. כן, התשובה הנכונה היא מלכה ג' 3. מכריח את הצריח להגן, ואז הצריח ב' 8 נותן מט. ברגע שפתרנו את הבעיה, אנחנו יכולים לתת לה דירוג יופי. ואנחנו מקבלים איך ניקוד הבעיות שלנו השתנה כתוצאה מפתרון הבעיה הזאת. הייתי ממליץ לפתור הרבה מאוד בעיות ברמת קושי נמוכה. זה הדבר שיגרום לשיפור הכי מהיר ביכולות השח שלכם. בשיעורים הבאים יהיו הרצאות בנושאים טקטיים. אוקיי, דרך נוספת להשתפר היא לעקוב אחר משחקים של השחקנים הטובים ביותר. באתר יש מאגר עצום של משחקים קלאסיים. מוכרים ללמד שחמט מאגר משחקים קלאסיים. אנחנו יכולים לבחור לפי השחקן האהוב עלינו ולנסות לעקוב אחר המשחקים שלו, או להסתכל על משחקים שכבר מופיעים עם ניתוח. שזאת לדעתי הדרך הטובה ביותר. אז אנחנו נחפש את המשחקים שכבר מנותחים באתר. אז באתר יש כשני מיליון משחקים קלאסיים של שחקנים מכל הזמנים, כולל שחקנים גדולים כמו קספרוב, בובי פישר, מגנוס קרלסן וכל אלופי העולם השונים, ויש משחקים שכבר מנותחים. אז בואו נחפש למשל משחק של בובי פישר. לא אכפת לנו אם הוא משחק בלבן או שחור. אנחנו נחפש אחר כך לראות אם יש משחקים מנותחים שלו. ואז אנחנו נעבור על המשחק. ננסה כל מסע לחשוב בעצמנו מה אנחנו היינו עושים. ולראות מה בובי פישר עשה. ואז לחשוב מה המסע יותר טוב עם מה שבובי פישר שיחק. או מה שאנחנו עשינו. או שזה לא כל כך משנה. רוב הסיכויים שהמסעים של בובי פישר עשה הם המסעים הטובים יותר.